שלום וברוכים הבאים לסרטון ההדרכה בנושא הורדת סרטונים ושירים מיוטיוב וגם מאתרים אחרים. בסרטון הזה אנחנו נלמד איך להוריד את הסרטים בצורה הכי קלה שאפשר, והכי המיוחד שבעניין זה ללא הורדת תוכנה. יש מקרים שלא ניתן להוריד מאתרים מסוימים בגלל שאין הרשאה, אבל מעטים מאוד המקרים שאנחנו נתקל בהם, כי רוב האתרים הם יוטיוב וגוגל, ומזה בהחלט ניתן להוריד. טוב, בואו נתחיל. פיתחו את דף הבית בגוגל, כפי שאתם רואים לפניכם, ורשמו את האתר, קוראים לו Keep vid, כמו שאתם רואים, לחצתי. אתם תבחרו את התוצאה הראשונה שיוצאת, ומעכשיו, זהו, מעכשיו אנחנו מתעסקים אך ורק במלבן שנוצר כאן. כאן אנחנו נדביק את הכתובת של הסרטון שאנחנו נרצה להוריד אלינו למחשב. אני מאוד מבקשת להקפיד להישאר אך ורק על המלבן הזה, להתעלם לגמרי מהפרסומות או מהאפשרויות האחרות, לא לגעת בזה. שוב ושוב אנחנו רק בתוך המלבן הזה. יופי, עכשיו נפתח עוד לשונית כאן. וניכנס ליוטיוב בגוגל, מיד אפשר להיכנס פה ביוטיוב, ואם לא, אז אפשר לרשום כאן בלשונית יוטיוב. נבחר לנו סרטון שמעניין אותנו. ניקח את רבקוהן זמרת, ניקח את הסרטון שלה הראשון. מה שאנחנו נעשה, נאפשר לסרטון טיפה לרוץ. ננמיך קצת, כדי שתוכלו לשמוע אותי. ניתן לו קצת לרוץ, לכן זה הסרטון שאני רוצה, אני עוצרת אותו. תסתכלו מעל הסרטון, למעלה, את הכתובת. קוראים לזה URL, מעתיקים. לחצן ימני בעכבר, העתק. חוזרים חזרה ללשונית השנייה, ל-Keep vid, לוחצים כאן, ומדביקים. שימו לב, אני רק משתמשת במלבן ועושה דאונלוד. בשלב הזה המחשב מחפש ורואה האם, אני זז את זה טיפה, האם יש לי ג'אווה. ג'אווה זו תוכנת חובה שתהיה על המחשב. היא טובה תמיד בכל מקרה, לכן כדאי להתקין אותה לפני כן, כי בלעדיה אי אפשר מכאן להמשיך. בגלל שאני כבר התקנתי את ג'אווה, אז הוא עוד מעט יסיים את הבדיקה. במידה ואין לכם, יקפוץ לכם פה חלון צהוב, הסתכלו איפה שאני מסמנת עם העכבר, ואז יבקשו מכם להתקין, תתקינו, תאשרו ותחזרו על השלב הזה. אוקיי. אנחנו עכשיו, הוא מבקש מאיתנו, אתם בטוחים שאתם רוצים להתקין את זה, זה המחשב שואל, זה שאלת הבטחה. אנחנו לוחצים על החלונית הקטנה כאן, מסמנים V, ולכן המילה run תופיע, אנחנו לוחצים run. מיד, תוך שניות בודדות, מופיעות לנו אופציות שונות. אנחנו בוחרים אחת מהאופציות, או download mp4, שהכוונה להורדה של סרטון פלוס מוזיקה, שזה העדיפות הראשונה שלנו, עוד מעט שנעשה אותה. בעדיפות שנייה היא download mp3, שאנחנו לעתים נזדקק אך ורק לשיר, למילות השיר, לשמה, לאודיו מה שנקרא, ללא התמונות. אז נעשה את זה פעמיים, שהפעם הראשונה אנחנו נוריד את הסרטון. שימו לב, אני לוחצת, ומיד ירד כאן חץ מצד ימין, ואנחנו רואים שכבר תוך שניות בודדות יש ירידה, הורדה, והנה הסרטון ירד. אנחנו נפתח את הסרטון, והנה הוא לרשותנו. האם אתם רוצים לשחק את הסרטון האחרון, כי כבר שיחקתי איתו מקודם. אנחנו נגיד לו רק שנייה לא. הנה הסרטון שלי כאן.
והנה הוא כבר שלנו. הסרטון הזה כבר נמצא אצלי במחשב. הוא מופיע כבר כ-MP4, שימו לב את הסיומת שלו. זה אומר שאני יכולה להקרין אותו במחשב בכל מצב שאני רוצה. כל מחשב וצורת ההפעלה שלו, לי יש תוכנה אחרת, לכם יש את המדיה פלייר, כל אחד מה שיש לו, בכל מקרה המחשב בוחר איך לפתוח את זה, ניתן בקלות לפתוח. אוקיי, בוא נסגור. בוא נראה איך אנחנו מורידים את אותו סרטון, כבר מודבק לי, אין לי שום בעיה. בואו נוריד אותו עכשיו כ-MP3. MP3 הולך אותנו לאתר שנקרא Snip MP3, ועובד בדיוק באותו רעיון. מחפש את הג'אווה, אני כבר יודעת שיש לי אותו. אותו חלון של ההבטחה, עושה לו וי, אומרת לו run. הוא כבר גם מראה לי אפילו את ההתחלה של הסרטון, לכן זה. יש לי שתי אפשרויות, או סטנדרט, איכות רגילה, או high quality. ברור שאנחנו רוצים את ה-high quality, את האיכות הגבוהה יותר, לוחצים. ההבדלים הוא פשוט מבחינת גודל ועומס. לפעמים אנחנו צריכים אותו יותר בתחיסות ויותר קטן. שימו לב מצד ימין, שוב פעם צ'יק צ'ק כבר, השיר כבר ירד. השיר, שימו לב, לא סרטון, השיר ברמה של MP3. שוב פעם אני פותחת. והנה, מופיע לי כאן. זה השיר. נעצור אותו שנוכל לשמוע אחת השני. הנה השיר. שוב פעם אני חוזרת. אצלנו יש מותקן תוכנה כזאת, לכן את ה-MP4. אין זה משנה בסופו של דבר. רעיון שנוכל להפעיל אותו אצלנו במחשב. השאלה שהייתי רוצה שתשימו לב, זה איפה הקבצים האלה ירדו. המחשבים של היום אוטומטית מורידים את זה להורדות. אוקיי. אוטומטית להורדות, ולכן שימו לב, כשיש לנו מצב כזה של המון הורדות, מן הסתם מאוד מאוד קשה אחר כך יהיה למצוא, לכן כדאי לחפש אותו במהירות, לגלות היכן זה נמצא. אם אני לא מוצאת את זה בצורה זריזה, מה שנשאר לי לעשות זה לזכור איך קראו לשיר, וקראו לו באנגלית ריף. אוקיי, והנה הוא במיידית, הוא מצא שזה היה אכן בהורדות, במצב של MP3 ובמצב של MP4, ואני בהחלט רוצה להעביר את זה פשוט בלחיצה חמודה. ברגע שזה סרטון, אני מעבירה אותו לסרטונים שלי. הוא כבר אומר שקיים בוודאי, כי אני כבר עשיתי את הפעולה הזאת מקודם. שוב פעם אני לוקחת את הריף ומעבירה אותה למוזיקה. אוקיי. והנה זה נמצא לנו כאן. גם אם אני אעביר אותו למוזיקה שלי, פשוט הוא לא מוכן כי זה עדיין פתוח. בקיצור, אנחנו בהחלט יכולים ככה להמשיך, לבוא לכאן, ללכת ליוטיוב, לבחור לנו סרטון אחר שאנחנו רוצים. סרטון אחר, לתת לו לפעול שוב, לעצור, להעתיק, לחזור לכאן, להדביק, להוריד, לאשר, להריץ, להוריד ל-MP4, שימו לב, ממתינה שהכל ירד. הכל תלוי בגודל הקובץ ובמהירות ההורדה שיש למחשב שלכם ולאינטרנט. אני כבר סיים. שימו לב, אני יכולה גם לפתוח ולהציג באיזו תיקייה זה נמצא. אחרי שלחצתי את זה, שימו לב, הוא ישר, לא רק שהוא מוריד לי, שהוא פותח לי תיקיית ההורדות, הוא גם מסמן לי איפה. זה עוזר לי מאוד
לזהות ולא להתחיל לחפש כמו שחיפשתי מקודם. אני אקח אותו ישר, וישר אני אשים אותו בווידאו שלי. ככה, כשאני אכנס לסרטי הוידאו, אני אחפש בלי בעיה את הסרטונים. הנה הריף שלי, והנה לילה לבן. ואנחנו ניכנס אליו. וזה הסרטון. תודה שהייתם איתי. נתראה במדריך הבא.